ותודה לשבה ליף שהציעה נשואה לאור ולדניאל ארגון הכנס הזה. אנחנו נקדיש את הזמן שיש לנו עכשיו לפסקה של יהדות התפוצות בחוק הלאום, הקשר עם העם היהודי. אני רוצה להקריא, זה סעיף 6. המדינה תשקוד על הבטחת שלומם של בני העם היהודי ושל אזרחי הנתונים בצרה ובשביה בשל יהדותם ובשל אזרחותם. המדינה תפעל בתפוצות לשימור הזיקה בין המדינה ובין בני העם היהודי. המדינה תפעל לשימור המורשת התרבותית, ההיסטורית והדתית של העם היהודי בקרב יהדות התפוצות. כדי להציג את הנושא, אני רוצה להתחיל במשנה קצרה במסכת תענית, שבדרכה להעלות את השאלות. המשנה אומרת ככה, בשלושה במרחשוון שואלים את הרשמים, רבן גמליאל אומר בשבעה בו, 15 יום לאחר החג, כדי שיגיע האחרון שבישראל לנהר עמת. לכאורה משנה מאוד טכנית, ששואלת מתי צריך לבקש בתפילה ותן טל ובטר לברכה. מתי לבקש על הגשמים? כשההנחה היא שברגע שנבקש יתחיל לרדת גשם. כלומר, זה כמו לפתוח את הברז. והשאלה היא מתי צריך לבקש גשם. אז בשלושה במרחשוון, בשבעה במרחשוון, זה נראה כמו מחלוקת טכנית. אבל אם אנחנו מסתכלים על הטעם שנותן רבן גמליאל לדבריו, כדי שיגיע האחרון שבהם לנהר פרת, זה נראה שיש פה משהו שהוא מעבר לוויכוח טכני. אז המקום הוא ארץ ישראל, הזמן הוא חג הסוכות, באים עולי רגל מכל העולם היהודי, עולה מבבל הרחוקה, מנהר הפרת, לארץ ישראל. נשארים את ימי החג, ולאחר מכן חוזרים הביתה. רבן גמליאל אומר, רגע, הזמן שאנחנו צריכים לפתוח את הברז של הגשם, זה אחרי שאנחנו בטוחים שכל העולי הרגל הכי רחוקים חזרו לבתיהם. ולא ירטבו בדרך. ונשארת השאלה למה. עכשיו, אפשר היה לחשוב שזה התחשבות כללית, אנחנו עם אחד, אבל המילה נהר פרת בסוף, כלומר, הבחירה להגיד שבבל זה נהר פרת, מוסיפה לנו עוד אלמנט. יש הבדל גדול בין ארץ ישראל לבין בבל. בבל יושבת על שני נהרות גדולים, פרת וחידקל. ארץ ישראל צמאה לגשם. כלומר, אנחנו מדברים על כמעט סכנת נפשות. אנחנו מדברים על אנשים שאין להם מים, שאין להם גשם בארץ ישראל, ואף על פי כן הם לא יתחילו לבקש גשם בגלל שיש להם אחים שהולכים ברגל. למה הם מתחשבים בהם? האם זו אהבה ואחווה שפשוט זו הדרך של שתי הקהילות האלה? או האם אין אהבה ואחווה, וצריך לקבוע את זה בחוק כדי שיהיה אהבה ואחווה? או שאולי יש פה אינטרס, אנחנו רוצים לשמור על המרכז ועל הפריפריה, אנחנו רוצים שהם יבואו גם בשנה הבאה, ולכן מאוד חשוב לנו שהם יחזרו מבסוטים הביתה ולא ירטבו בדרך. 2000 שנה חלפו מאז, אבל הרבה מהשאלות של יהדות ישראל ויהדות התפוצות עדיין דומות. שאלות של מרכז ופריפריה, שאלות של סמכות וצייתנות, שאלות של שליטה או שיתוף פעולה, של קבלה ולגיטימציה, וגם של סולידריות ואחווה ולמידה הדדית והתחשבות. פעם קראנו לזה גלות וגאולה, הם בגלות ואנחנו בגאולה. היום אנחנו לא אומרים לא שהם בגלות ולא שאנחנו בגאולה. והשאלה, מי הם יהודי התפוצות האלה? איך הם מצטיירים בעינינו החברה הישראלית? אני חושבת שיש פה שתי עמדות שונות מאוד. הראשונה שהיא היותר נפוצה, היא להסתכל על יהדות התפוצות כיהדות גובעת. בעצם להסתכל על אנטישמיות, על נישואי תערובת, על חילון, ולהגיד, פה יש קהילה חזקה מאוד שצריכה להיות אחראית לאחיה הגובעים בחוץ על הארץ, שנזקקים לנו ולכוח שלנו. אפשרות אחרת, שהיא מיעוט, זה להסתכל על ישראל ועל יהדות העולם כשתי תקומות. היו שתי שאיפות גדולות ליהודים במשך הדורות. אחת הייתה ריבונות והשנייה הייתה אמנציפציה. והנה היום יש לנו שתי קהילות גדולות, לפחות ארצות הברית וישראל, שזה קהילות די דומות בגודלן, תלוי איך סופרים, כמובן שיש בכל העולם הרבה מאוד אחרים. אבל להגיד שבתפוצה אחת הגשימו את חלום הריבונות, ובתפוצה שנייה הגשימו באופן מלא את חלום האמנציפציה. אבל ישראל רואה ביהדות העולם אזרחים פוטנציאליים. למרות שהם לא אזרחים, ולמרות שהם אף פעם לא היו אזרחים, זה לא כמו מדינה שמסתכלת על תפוצותיה שיצאו ואולי יחזרו, אלא אנחנו מדברים על אנשים אחרים לגמרי, שאף פעם לא היו פה, לא בהכרח חלמו, לא בהכרח מכירים, ואף על פי כן, לפי הפסקה הזאת, שהיא רק דוגמה משפטית למערכים כלליים שקורים בחברה הישראלית, אני לא משפטנית, יש זיקה מיוחדת ויש קשר, גם ברטוריקה וגם במעשה. אנחנו היום נעסוק בדוגמה לעולם המשפט לתהליכים האלה שבהם ישראל אומרת אני אחראית
קשר יש לי זיקה ליהדות התפוצות. אני באיזשהו מקום שופר של יהדות התפוצות, מראה של יהדות התפוצות, והם חלק ממני. האם אזרחי העולם אוהבים את זה? חלק מהם אומרים, נהדר, זה נותן תחושה של יציבות, זה נותן תחושה של הגנה, זה נותן, מעריכים מאוד את האקטיביות הישראלית הזאת. ואחרים רואים זה, וזה פטרנליזם, וניחוס, ואומרים, סליחה, לא בחרנו אתכם, לא בחרנו את הממשלה שלכם, למה אתם מדברים עלינו? כאילו אנחנו חלק מכם. זה הציר היהודי הפנימי. אני רוצה להגיד שתי מילים גם על הציר הישראלי. כי גם בציר הישראלי עולות הרבה מאוד שאלות ואתגרים שהחוק הזה והפסקה הזאת משפיעים עליהם. ביוני 2015, שנה אחרי שהנשיא ריבלין התחיל את כהונתו, הוא נאם נאום שהפך להיות ויראלי מאוד, נאום השבטים. ובו הוא אמר, זהויות ושיעורי ילודה לא קופאים בזמן. יש תהליכים דמוגרפיים שקורים בחברה הישראלית, ואנחנו מתקרבים ללהיות ארבע קבוצות ששוות פחות או יותר בגודלן, סדר ישראלי חדש, דתיים, חילונים, ערבים, חרדים, ואנחנו צריכים ללמוד להתמודד זה עם זה, ולא להניח שיש רוב ומיעוט. שנתיים אחר כך, ב-2017, הוא עשה תיקון. הוא אמר, יש קבוצה חמישית, יהדות התפוצות. אני לא יודעת אם הוא עשה את זה כי הוא קיבל הרבה מאוד הערות, אני לא יודעת אם הוא עשה את זה כי הוא נאם ב-GA, בכנס של הפדרציות היהודיות של צפון אמריקה, אבל הוא אמר, יש שבט חמישי, והשבט החמישי הזה, אנחנו אוהבים אותו, והם שותפים מלאים שלנו, הם חולמים איתנו, הם שומרים אותנו חזקים, הם אלה שיעזרו לנו להתמודד עם הדילמות שיש לנו בין הקבוצות השונות. ואני רוצה לשאול, האם אפשר לקבל את ההרמוניה הזאת שהוא מציע, או שבעצם הפסקה הזאת של התפוצות בעצם אומרת, אני דוחקת אחורה את הקבוצה הערבית. כלומר, האם בעצם מה שאנחנו אומרים שאנחנו צריכים לבחור, כן? ברגע שאנחנו אומרים יהדות התפוצות הם אחינו, אנחנו על הציר היהודי ואנחנו דוחקים אחורה את הציר הישראלי, או שאנחנו צריכים להגיד ערביי ישראל הם שותפינו ואז אנחנו על הציר הישראלי ואנחנו דוחקים החוצה את יהדות התפוצות, והאם אפשר, האם אנחנו בהכרח צריכים לבחור את מי לקרב ואת מי לדחוק, או שאנחנו יכולים לאמץ את פסקת התפוצות הזאת ולהסתכל על המשמעות שלה גם בהקשר של הציר היהודי פנימי וגם בהקשר של הציר הישראלי. נמצאים איתנו השופט בדימוס, משה דרורי, עד האחרונה סגן נשיא בית המשפט המחוזי בירושלים, כבר התרגלת שאומרים בדימוס? לא. ממש חדש, שמרבה לצטט מהמשפט העברי, דוקטור רונן קריטנשטיין מהמרכז הבינתחומי בהרצליה, ועומרי קייטין מהמרכז הבינתחומי בהרצליה, ואנחנו ביקשנו מהם היום לשמוע על הפרשנות שלהם לפסקה הזאת ולמשמעותה. אז השופט דרורי, בבקשה.